טוב, לסלים מרובעים יש כל מיני סוגי סיומות. המון סוגי סיומות. האמת שקצת מסובכות, ובמיוחד אם יש פינות, לא מת עליהם. אז בואו נלמד איך עושים פשוט סיומת פשוטה. במקרה הזה לסנסנים. בשביל זה, מכיוון שיש לי פה פינות, אז אני מכין 4 סנסנים נוספים, ואני עושה להם שפיץ. ואני מכניס אותם בכל פינה. צד ימין לעמוד, כי אני צריך להשתמש בהם לסיומת. תוקע אותם עמוק כמה שנכנס. בסדר? יפה. עכשיו אני מתחיל גם באמצע. אני תמיד מתחיל באמצע כי באזור של הסיבובים תמיד זה מסובך יותר. אני מקפל 4 פעמים אחורי 3. כן, אני מקפל פעם אחת, ואני צריך לולאות בהתחלה, אז אני פשוט מרכך את זה ככה ביד, כדי שזה לא יהיה קשה. כן, 4 ראשונים. ואז אני עושה 1, 2, 3, 4. בסדר? קצת גבוה, זה מספיק. ואני מחזיק. ועכשיו אני קולע מעל 2 מאחורי 2. מעל 2 מאחורי 2 עם הראשון. ואני מוריד את הניצב העומד לידו. ואני עושה גם איתו מעל 2 מאחורי 2, ואני מוריד את הניצב העומד לידו. וככה אני ממשיך, עד שאני מגיע שיש לי בעצם 4 זוגות כפולים. כשאני אעמוד, אני פשוט מתייחס אליו בתור ניצב, ואחרי זה אני אוריד את הסנסן שתקעתי שם. לשים לב שהם לא יתחלפו לכם במקום, הסנסנים האלה, כן? אני משכיב אותם, יש את הראשון ויש את השני. בסדר? יש לי 4 זוגות, אני עכשיו עובד עם הזוג הכי שמאלי, עם הסנסן, לרוב זה ארוך, אבל עם הימני, בסדר? ואני ממשיך מעל 2, מאחורי 2, ואני מוריד. שימו לב שהפינה שלכם נוצרת מעין פינה. בגלל זה ממציאים סיומות לסלים בגלל הפינה פה. כדי לחסוך, אחרי זה נראה את זה מלמעלה. גם פה, הופ, 1, 2, וזה יורד לידו. בפינה נוצרים לי כאלה משולשים שמגדילים את השטח, בגלל זה ממציאים המציאו סיומות מיוחדות למרובעים. אנחנו נעשה את זה בסל הבא, פה פשוט נעשה סיומת רגילה. טוב, הגענו לאחרון, נסביר קצת יותר עכשיו, כן, יש לי 4 זוגות צמודים, כן? אני לוקח את האחרון, את
ימני של הזוג האחרון, הסמכי שמאלי, ומכניס אותו מעל 2, לפני 2, לפני 2 מכניס אותו לטבעת הראשונה, כי זה השתיים שהוא צריך לעקוף אותם, והעומד השמאלי בא ונשכב לידו. אני עובר לזוג הבא. איתו אני עושה מעל 2 ולפני 2, כן? וזה בא ונשכב לידו. אני עובר לבא בתור. הוא צריך להיות 1, 2 ולפני 2, זאת אומרת הוא צריך להיכנס פה, כן? והוא בא ונשכב לידו, מאחורה. בסדר? יש לי כרגע 4 זוגות, כמו קודם. עכשיו, אני אמשיך. עכשיו כבר אין לי עומדים, אני רק משחיל 4 פעמים מעל 2, מאחורי 2. 1, 2, בואו נראה. 1, 2 זה 2 העומדים שהוא צריך לעקוף אותם. הוא צריך לעקוף אותם מבפנים את 2 אלה, נכון? ולהיכנס פה. אם אין לכם את המכשיר הזה, פשוט תשתמשו בדקר, בעיפרון, במשהו שיעזור לכם פשוט לעשות את ההשחלה יותר קלה. הוא יוצא פה, יש לו פה 2 ניצבים עמודיים, 1, 2, הוא צריך לעשות לפני 2, שזה פה, ואת הבא בתור, אז הוא נכנס פה. אפשר להיות 2 זוגות. עכשיו אני עובד עם זה. 1, 2, לפני 2, 1, 2. זאת אומרת, לפני זה, ולפני זה, והוא צריך לצאת מלמטה. והאחרון, הזוג האחרון, איפה הוא? הנה הוא פה. זה הימני. 1, 2, ולפני 1, 2. פה. אתם רואים שפה יש לי יוצא, פה יש לי יוצא, פה אמור לצאת הקוץ האחרון. זהו. עכשיו, פה שיש לי את הלולאות של ההתחלה, אני מתחיל בלמשוך אותם, כן? אני מושך את כל הדופן הזאת, אני מושך את כולם בסופו של דבר, אבל אני מתחיל בלמשוך דבר ראשון את איפה שהיה לי את ההתחלה סיום. ועכשיו אם אני מתחיל, בוא נגיד שאני מתחיל למשוך מפה, אז אני פשוט שמתי לעצמי סימן שאני אדע. אני עושה מתיחה קטנה לכולם. פה כבר עשיתי בהתחלה, אני עדיין עושה פה עוד פעם. הופה. למה הוא ברח לי קצת? כי הוא לא קשור, הוא זה של הראש פה. אז תיזהרו כשאתם מושכים, שלא יברח לכם. בגלל שהוא תקוע עד למטה, הנה, משכתי אותו ומשכתי את זה. הבא בתור הוא כבר ימשוך את זה שתקוע פה שהוא לא חזק. אז אני צריך להיזהר ולמשוך שהוא לא יברח. כן? אני מושך פה, ואני רואה שהוא זז. אז הבא בתור כבר יביא לי את ההתחלה, אני לא רוצה שהוא יברח, אני לא מושך אותו חזק מדי. והלאה. הופ, הופ. ואחרון. זהו. משכתי את כולם. יצא שהבליטות שלי, בגלל שמעכתי, הן קצת ארוכות, זה לא נורא, תמיד אפשר לחתוך את זה. לפני הכנסת הניצבים פנימה, אני מעדיף לנקות את הקירות הפנימיים. אני חותך את כל הקצוות קצת אחרי הניצב שעליו הם נשענים.
תעבדו לאט ובזהירות. אחרי שניקינו את כל הדפנות, נעבור להכנסת הניצבים פנימה. הניצבים קצת ארוכים, ותחילה אני אקצר אותם קצת. אני חותך אותם באלכסון, כדי לקבל שפיץ קטן בקצה, שיקל עליי להכניסם פנימה. אני בוחר נקודה באמצע הדופן, ומכניס את הניצב מעל הניצב השני מימינו. ומשאיר לולאה קטנה בשביל ההשחלה בסוף. וכך אני עושה גם לשני מימין. מהניצב השלישי ואילך אני כבר מושך ומהדק ולא משאיר לולאות. וכך אני מכניס את כולם פנימה. כשאני מגיע לסוף, את שני האחרונים אני מכניס מעל לולאות שהשארתי בהתחלה, ואז מושך ומהדק גם אותם. עכשיו ננקה את כל הניצבים שבולטים בפנים. אחרי שסיימתי לנקות בפנים, במידה וצריך אפשר לקצר את עודפי הדיבל אץ' בפינות. אני חותך 0.5 סנטימטר מעל סיום הקליעה. סל מוכן, תתחדשו. בקרוב אני אעלה סיומת נוספת לסל מרובע. מוזמנים לעקוב אחריי ולהירשם לערוץ שלי.